שלום, תודה שהצטרפתם אליי לעוד סרטון של בין אדם לכלב. והיום אני רוצה לדבר איתכם על חשיפה. מה זאת חשיפה? למה אנחנו חייבים לעשות חשיפה לגור? למה מסוכן בלא לעשות חשיפה לגור? ואיך אנחנו עושים את החשיפה בצורה נכונה וכיפית לנו וגם לגור. אז קודם כל, מהי חשיפה? חשיפה זה הכרת העולם לגור. תחשבו כמה דברים יש לנו מסביב שנראים לנו מאוד טריוויאליים. אם זה משטחים, מצעים שונים. לנו זה נראה מאוד טריוויאלי. לגור זה הכל חדש, אנחנו חייבים להכיר לו את זה. יש לנו גם עצים, יש לנו מכוניות, יש לנו רעשים שונים, יש לנו המון דברים. זה בעצם חשיפה, להכיר את העולם, לגור בצורה הכי טובה והכי בטוחה. אז למה בעצם מסוכן לא לעשות חשיפה לגור? אז כמו שאמרתי לכם, אם אנחנו לא נעשה חשיפה לגור, הגור יופתע מהכל. גם בתור כלב בוגר, הכלב יכול לפתח או חרדות, פחדים, או תוקפנות מאוד קיצונית, ואז אנחנו, בתור בעלים, יהיה לנו מאוד קשה להנהיג אותו, להוביל אותו בחוץ. הטיולים הרבה יותר קשים. בואו אנחנו נראה איך אנחנו עושים את החשיפה הזאת בצורה הכי טובה והכי בטוחה לגור. ואנחנו נתחיל. טובה משי! משי עמדה פה כל החלק הראשון בעצם על איזשהו גובה. אני ארים אותה ואני אשים אותה על האבנים המשתלבות. משי מכירה את האבנים, כמו שאתם רואים, משי מסתובבת בצורה מאוד חופשית ואני אתחיל להוביל אותה. משי, היי, טובה! אני חייב לעשות את הדברים האלה שהכלבה שמחה, מאושרת. תראו את קשקוש הזנב, תסתכלו על שפת הגוף שלה, הכלבה טובה, משי. יופי, לא משנה לי באיזה צד הכלבה הולכת. היא יכולה ללכת בצד שמאל, היא יכולה ללכת בצד ימין. אני כרגע לא מלמד אותה הליכה, מה שאני מלמד אותה זה להכיר את העולם. בואי. כלבה טובה, יופי, כלבה טובה. אני רוצה להיכנס לדשא, ואם שמתם לב, הכלבה הורידה את האף, זה טיפה חדש לה, ואני ממשיך לחזק. כלבה טובה, יופי, כל הכבוד. משי, קדימה, יופי, כלבה טובה, כלבה טובה. אני אתמעמע איתה טיפה במשטחים החדשים. אני רוצה שהיא תכיר את הכל. לנו זה נראה מאוד סבבה, כל הדשא אחיד, לכלבים לא. לנו הדשא נראה מאוד טריוויאלי, אם תשימו לב, יש פה סוג של קרחות. הדשא, הצפיפות שלו משתנה, ושימו לב איך הכלבה מגיבה לזה. אם פה היא קפצה עליי, תראו, היא טיפה יותר מתעכבת, אני אתעכב איתה. כל דבר שהכלבה מתעכבת, אני אתעכב איתה. הגענו לקטע חדש, שגם פה יכולה להתעכב, התחושה ברגליים שלה טיפה שונה. כלבה טובה. אם בפארק שלכם יש לכם דברים מוזרים, זה אמור להיות סוג של תפוז, משהו עגול, שימו לב, הכלבה בטיפה חוששת מזה. גם פה אני אתחיל ללמד אותה, אפילו אני ארצה שאולי תקפוץ על זה. כלבה טובה, יופי. כל דבר שיש לנו בעולם אנחנו חייבים להכיר לגור. אם שמתם לב, עברתי מצל לשמש ואני עוד הפעם חוזר לצל. יש כלבים שיגיבו לי גם לשינוי גוון הזה. התחלתי בעצם את החשיפה מהאבנים המשתלבות, עברתי לדשא ואני רוצה לחזור לאבנים המשתלבות. יש לי פה סוג של מדרגה. משי! משי! כלבה טובה! כל הכבוד! ואני אעלה לפה עם הכלבה. משי, קדימה! כל הכבוד! כמו שאתם שמים לב, הדשא פה, הצמחייה היא יותר גבוהה, התחושה שלה אחרת. אם יש לי עוד מדרגה כמו שיש לי פה, אני אעלה לצמחייה יותר גבוהה. חשוב לעשות את זה בצורה הדרגתית, אל תזרקו את הכלב למים עמוקים, זה המצב, זה מה יש. תעשו את זה ממש הדרגתית, תתחילו במקומות יחסית שקטים, רגועים. אני יכול ללכת. כלבה טובה, קדימה, קדימה, קדימה. יופי, משי, כלבה טובה. וגם פה אני אתמעמע טיפה, זה משהו חדש לכלבה, אני יכול ללכת איתה פה בין השיחים ולחפש את המשטח הבא להיכרות. המרחק שלי מהכביש מאוד אחרת לגמרי, אני יכול